מה קורה זאת שפעם אני מיכל, היום אני אעשה לכם סרטון שהוא בעצם טאג שקוראים לו הפגמים המושלמים שלי, או באנגלית אומרים את זה My Perfect Imperfections טאג. אז כן, מי שלא יודע בעצם, לפי דעתי הטאג הזה בעצם הכוונה שלו זה להראות שאף אחד לא מושלם ובעצם לגרום לכם לאהוב את עצמכם בדיוק כמו שאתם, ואני חושבת שזאת מטרה מאוד מאוד חשובה, אז אני דוגלת בזה וזה למה אני אעשה את הטאג הזה, וגם כי זה כיף, אז כאילו, כן. קצת מודעות עצמית, כל אחד צריך לדעת מה הוא אוהב ומה הוא שונא בעצמו. שנאה זה לא מילה טובה, כן, מה הוא פחות אוהב בעצמו. את לא צריכה להתאפר, שימי פס על הפסים, את לא צריכה לעשות ניתוחים פלסטיים או לשים בוטוקס בפנים. אני המצאתי את זה הרגע. אז נתחיל מהדברים שאני פחות אוהבת בעצמי, כדי, אתם יודעים, שנתחיל במשהו שלילי ואז נסיים את זה באווירה טובה במשהו יותר חיובי. אז הדבר הראשון שאני לא אוהבת בעצמי זה את אור הפנים שלי. כן, זה נראה לכם מושלם, זה נראה לכם טוב, לא מושלם, אבל אתם בטח אומרים, מיכל, מה, אין לך כלום? האור פנים שלך סבבה לגמרי? לא, לא, אני אחדש לכם, לא, ממש לא. תקשיבו, בלי מייקאפ או במצלמה זה נראה הכל טוב ויפה. אני יכולה גם לא לשים מייקאפ ובמצלמה אתם תראו שזה סבבה לגמרי, אבל זה לא ככה. במציאות יש לי המון פצעים, המון חצ'קונים, זה התחיל בגיל ההתבגרות, זה המשיך, פעם היה לי הרבה יותר, אני יכולה לעשות לכם על זה סרטון שלם, זה וואו, יש לי סיפור חיים עם האקנה המטורף שיש לי. אני לא אוהבת, יש לי כזה כאילו הרבה נקבוביות, לא משנה מה גיל לתאר, קיצר, לא אוהבת, לא אוהבת. אני לא הכי אוהבת את השפתיים שלי, כן, אני חושבת שיש לי שפתיים קטנות ודקות. אני לא, הייתי רוצה שאני יהיו קצת יותר כזה אבות כאלה גדולות, לא יודעת, אתם יודעים, כאילו, כן. ויש אנשים אומרים שזה חמוד, אבל לא, אני לא אוהבת אותם. כאילו, אני לא שונאת אותם, אבל יש פעמים שאני אומרת טוב, הם סבבה, אבל יש פעמים שאני אומרת למה אין לי את השפתיים של אנג'לינה ג'ולי, למה? טוב, אני לא באמת רוצה את השפתיים שלה. ועוד משהו שאני לא אוהבת בעצמי, זה את הגובה שלי. כן. אני, אם אתם לא יודעים, אני נראה לי עכשיו 1.55 מטר, אני לא כל כך זוכרת, אבל אני מאוד נמוכה, מאוד. כאילו, תפגשו אותי במציאות ואתם כזה, מיכל, כאילו, איפה את? וואו, את שומעת אותנו? כאילו, וואו. יש לזה הרבה חסרונות לזה שאני נמוכה. עזבו את זה, אנשים בכללי, כאילו, רואים אותי ברחוב, אומרים, ילדה, את ילדה, ואני כזה, אני לא ילדה, אני בת 20, והם כזה, כן, בטח, את ילדה. לכל מקום שאני הולכת, אני חייבת להראות תעודת זהות. הם כאילו לא מאמינים לי, הם חושבים שאני מזייפת את התעודת זהות, וזה. וואו, זה מעצבן. אבל זה לא קשור רק לגובה, זה גם קשור לזה שאומרים שיש לי בייבי פייס, כזה פנים של ילדה קטנה, תינוקת בת 10 או לא יודעת מה, אבל לא, תינוקות הם לא בני 10, אבל הם אומרים שיש לי פרצוף של ילדה. חפרתי. כן, אני מודעת לזה. זה, הגובה גם לא מאפשר לי לעשות הרבה דברים, למשל מתקנים בלונה פארק, אבל בסדר. אנחנו נחיה עם זה. ועכשיו לאווירה טובה יותר, דברים שאני אוהבת בעצמי, פום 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 פאף. אני אוהבת את העיניים שלי. כן, אני יודעת מה אתם אומרים, מיכל, יש לך עיניים סבירות כאלה, הן פשוטות, כולה חומות, מה את מתלהבת? אז את האמת שאני אוהבת את העיניים שלי כי הן פשוטות, בדיוק. יש לי חום ירוק כזה, מרחוק זה נראה רק חום, אבל אם מתקרבים רואים שיש לי גם ירוק. לי לקח זמן לראות את זה, ואנשים שמסתכלים עליי מקרוב עושים, מיכל, את יודעת שיש לכם עיניים ירוקות? ואני כזה, באמת? אין, מסתכלת במראה, או, כן. אני אוהבת את איך שהריסים משתלבות עם העיניים והצורה, העיניים שלי מאוד קטנות, אני אוהבת אותם, את האמת. וזהו, אני אוהבת אותם, כן. אני מתה. אבל מתה, וואו, אני כזאת נרקיסיסטית כאילו, אני אוהבת כל דבר שיש לי כאילו, וואו, אהו, כן, לא. באמת, באמת, באמת. אוהבת את השיער שלי, וואו, זה נראה לי משהו שבורחתי, כאילו, כן. אני אוהבת את הצבע של השיער שלי, אני אוהבת את האורך של השיער שלי שהוא ארוך, אני אוהבת את זה שהוא בהיר כזה, שותן, חום, אני אוהבת את זה שהוא חלק. לפעמים הייתי רוצה טלטלים, כן, אני חושבת שמי שיש לו טלטלים הוא בן אדם בר מזל, או שמי שג'ינג'י הוא בן אדם בר מזל, אבל אני עדיין אוהבת את השיער שלי, ואני אוהבת את המרקם שלו. מה, אנחנו מדברים על איפור? מה אני אוהבת את המרקם שלו? והדבר האחרון שאני אוהבת בעצמי זה את הגובה שלי. רגע, מה? את אוהבת את הגובה שלך? אבל את אמרת שאת שונאת את הגובה שלך. אז אני החלטתי בעצם לעשות פה טריק. כן.
אני חושבת שאתם צריכים למצוא בכל דבר שאתם לא אוהבים בעצמכם גם משהו שאתם כן אוהבים באותו דבר. למשל, אמרתי שאני לא אוהבת את השפתיים שלי, אז אני צריכה גם למצוא משהו חיובי בהן, הבנתם? אז אני החלטתי למצוא משהו חיובי בגובה שלי. זה שאני נמוכה, אז אני יכולה לנעול עקבים. נראה שאני לא נועלת עקבים, אבל לא משנה, נתעלם מהנושא. זה שאני נמוכה, אני חושבת שזה די חמוד. זה שאני נמוכה, אני יכולה להיכנס למקומות יותר קטנים, ואנשים תמיד משתמשים בי לכל מיני דברים מגניבים, וכזה יש בדיחות כאלה מצחיקות כזה איתי על הגובה שלי, אבל כמו שיש לזה הרבה חסרונות, יש לזה גם הרבה יתרונות, וסך הכל אני love and hate with my height, כן. אז אני רוצה לתייק בטאג הזה אתכם, רק את הצופים שלי. בעצם תכתבו לי בתגובות למטה שאתם עומדים לעשות את הטאג הזה, או שכבר עשיתם את הטאג הזה אם יש לכם ערוץ ביוטיוב, ואני כמובן אכנס לערוץ שלכם, ואני ארשם לערוץ שלכם, ואני אגיב על הסרטון וכמובן אעשה לכם לייק, כי זה מושלם, זה טאג פגמים מושלמים. וואו, איזה משפט יפה, פשוט צירוף מילים מתוחכם. אוהבת אתכם המון, כמו שאני אוהבת את הפגמים המושלמים שלי. אני שוב פעם מתנהגת כמו דבילית, הו-הו. יופי. טוב, אז אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא. ביי! It feels like a child in, when it gets the street.